מוקדש לרז וברקי. האוצר שלך ממתין יחד איתך בכל שבריר של רגע, ומערער בתנומתו הייחודית על עדן השלום. הוא זורם עם פנסי האור שמסנחרנים את מבטך עם אור היום. האוצר שלך מפליג יחד איתך בכל אמת הרה, ומלפף את זרועותיו הרכות מסביב ללב השומר, ומחייך בפשטות של מלאך אל ים האהבה המזמר. האוצר שלך מחלג יחד איתך כל שעה רבויה באושר. אתם יוצרים שביבים מדהימים המלאים ברגש גולמי. אתם מרוזים את כל התקוות לעתיד מופלא ורב פעמי. האוצר שלך מלא ביופי מושלם ומדויק, ועל כן הוא יהיה חזק ומחשמל כמו עוצמת הברק.